חוזרים אחרי הטיול בחו"ל ומשתקעים. תודה רבה לדוקטור אילן טל, עם הבן שלכם, בן 40, ואתם עדיין מביאים לו קפה למיטה בבוקר, משהו לא בסדר. נכון. ונעבור לנושא הבא. אם כואב לכם הגב כשאתם קמים בבוקר או אחרי מנוחה ממושכת, ואתם מרגישים הקלה כשאתם בתנועה, ייתכן שלקיתם בדלקת שדרה מקשחת. מהי אותה דלקת? לשם כך נמצאת איתנו פרופסור אורי אלקיים, שמנהלת היחידה לאשפוז יום ראומטולוגי בבית החולים איכילוב. אז פרופסור אלקיים, מהי אותה דלקת שדרה מקשחת, אנקילוזינג, מה שאנחנו קוראים? כן, דלקת שדרה מקשחת או אנקילוזינג ספונדיליטיס, זה תהליך דלקתי שבדרך כלל מתחיל במפחקי האגן ועלול להתפשט הלאה לעמוד השדרה, בעצם לכל אורכו. מה, זו מחלה של כל עמוד השדרה עד החיבור שלו לאגן הירכיים? באופן תיאורטי לפחות. כן. זאת אומרת, יש לנו ספקטרום מאוד רחב, מגוון מאוד רחב של חומרת המחלה, ויש חולים שמחלה ממוקמת רק במפחקי האגן, ואחרים שבאמת המחלה מתפשט לאורך כל עמוד השדרה. אבל באופן תיאורטי זה בהחלט המקום המרכזי, זה הציר בעצם שלנו שעלול להיפגע על ידי תהליך דלקתי. מה גורם לאותה דלקת? זאת שאלה באמת מורכבת. אנחנו יודעים שיש ללא ספק מרכיב גנטי, שאגב אפשר גם לבדוק אותו, נכון? תיאורטית כן. כלומר, הסממן הגנטי המוכר, והוא כבר מוכר הרבה מאוד שנים, הוא נקרא HLA-B27, שהוא מופיע בכ-90% מן החולים. אבל צריך להיות זהירים מאוד עם הסממן הגנטי הזה, כי בסך הכל אנחנו יודעים שרוב האוכלוסייה שנושאת את הסממן הגנטי לא חולה במחלה. כך שזה שילוב של גורמים... וזה לא ספציפי גם למחלה הזאת, הוא מופיע גם בדברים אחרים. לא שהוא מופיע בדברים אחרים, אלא שרוב החולים עם הסממן הגנטי הזה לא מפתחים את המחלה, ובעצם מדובר בשילוב של סממן גנטי וכנראה גורמים חיצוניים, תכן אפילו זיהומים ואחרים, לא את כולם אנחנו מבינים, והשילוב של שניהם בסופו של דבר גורם למחלה. באיזה גילאים המחלה הזאת מתחילה להתפתח? זהו, זה קצת מתקשר לקודמי, כי בעצם זו מחלה של אנשים צעירים. בעצם הגיל הטיפוסי להופעת המחלה הוא בין 20-30, אבל זה גם מופיע במתבגרים אגב. ובעצם אפשר להגיד שמעל ל-90% מהחולים מפתחים את מחלתם לפני גיל 30, והמחלה כמעט ולא מתחילה מעל לגיל 40. יש אמנם חולים מעל לגיל 40, אבל מחלתם התחילה הרבה לפני כן. אז זו מחלה באמת של אנשים צעירים. פעם חשבו שזו מחלה של גברים, עכשיו יודעים שגם בנשים היא מופיעה. יש לנו פה דוגמה, אז, מה אנחנו רואים? אז יש לנו פה באמת דוגמה של חולה עם אנקילוזינג ספונדיליטיס, עם דלקת שדרה מקשה אחת, מצב די מתקדם. אפשר לראות שבעצם הגב שלו הוא מקשה אחת. כלומר, הגב שלו הוא ישר. נכון, הוא יכול, מאוד. אין לו את כל האלסטיות, את כל התנועתיות של החוליות נכון. בעמוד השדרה. הבן אדם מנסה להתכופף קדימה, והוא לא מסוגל להתכופף יותר ממה שבתמונה הזאת. אנחנו רואים שבעצם בדרך כלל בגב, בעמוד שדרה, בגב תקין, יש איזשהו כאור. או כימור, אפשר להגיד יותר נכון, של עמוד השדרה שלא רואים כאן. גם צעיר. נכון. ואפשר לראות כאן שחוץ מבאמת השינויים בעמוד השדרה, יש הטיה של הצווח קדימה, של הראש קדימה, שזה עוד איזשהו ממצא שהוא מאוד טיפוסי למחלה. ובעצם אנחנו רואים כאן בשקופית הזאת צילום רנטגן של אותו החולה. הוא רואים את עמוד השדרה שלו, נכון. צילום של עמוד השדרה שלו. נכון. כשבעצם התהליך, כמו שאמרתי, הוא מתחיל במפחקים של האגן, שדווקא בתמונה הזאת לא כל כך רואים. רואים אותם, כן. אבל זה ממשיך הלאה בעמוד השדרה. כשהתהליך בעצם הוא חוץ מהדלקת במפחקי האגן, נוצרים נקשרים גרמים בין החוליות. כלומר, החוליות מתחברות נכון. על ידי גשרים ביניהם. נכון. כן. ולכן בעצם הקושי הזה והקשחה בסופו של דבר בעמוד השדרה. כלומר, עמוד השדרה צריך להיות למעשה כמו עמוד מחרוזים שיש לו מוביליות, כשהחרוזים נדבקים אחד לשני על ידי גשרים שנוצרים, אז עמוד השדרה הוא כמו עצם אחת, והוא לא מתפקד. מהם הסימפטומים? יש סימפטומים חוץ מאשר קושי בכיפוף, או אותו מנח אופייני של הגב? הסימפטום השכיח הוא קודם כל כאב גב באמת, כאב גב תחתון, שהכאב הוא באמת מה שאנחנו קוראים כאב גב דלקתי. כלומר, כאב שמעיר את החולה בלילה, החולה קם בבוקר, הוא מרגיש מאוד נוקשה, ודווקא כשהוא מתחיל את היום, מתחיל להפעיל את הגב או בכלל את עצמו, אז הכאב משתפר. וזה בשונה באמת מרוב כאבי הגב, שהם מה שאנחנו קוראים כאב גב מכני, כן. שהם בעצם כאבים שדווקא... שמתם בתנועה. נכון, שמוסמרים הרי מאמץ או אחרי תנועה, והם באמת רוב הכאבים בכלל באוכלוסייה הכללית. אז באמת, כשבחור צעיר מפתח, בחור או בחורה צעירה, הם מפתחים כאבי גב תחתון, אז השאלה הראשונה צריכה באמת להיות מכוונת בניסיון לאפיין את הכאב, אם זה כאב דלקתי, כמו שאמרתי, כאב גב במנוחה, בבוקר, או מכני, ואז מכאן להמשיך הלאה בבירור של החולה. למה קשה לאבחן את המחלה? בגלל השכיחות הכל כך גבוהה של כאבי גב שיש לה באוכלוסייה? נכון מאוד.
אז רק אגב, זאת תלונה מאוד שכיחה באוכלוסייה, ואם אנחנו לוקחים את סך כאבי הגב הקרוניים, שזה כאבי גב שנמשכים מיד לתקופה של 3 חודשים, רק 5% מתוכם הם על רקע של אנקילוזינג ספונדיליטיס. כלומר, מה שכיחות המחלה בכלל? כ0.5% מהאוכלוסייה. זה די הרבה. נכון, זה לא נדיר בכלל. נכון. אגב, השכיחות היא משתנה ממדינה למדינה, בהתאם לאותו סממן גנטי שציינתי בתחילת דבריי, אבל זאת בהחלט מחלה שכיחה, והיא ללא ספק לא מאובחנת מספיק. ללא ספק. השאלה היא אם עד לפני כמה שנים לפחות אמרו שאין מה לעשות. אז אם הבחנת אותה קודם או הבחנת אותה אחר כך, הרבה לא היית יכול לעשות. הדברים השתנו? היום אנחנו יכולים לעזור יותר לחולים, ולכן יש חשיבות לאבחון מוקדם של המחלה? ללא ספק. באמת, בעשור האחרון יש פריצת דרך מאוד משמעותית בטיפול במחלה הזאת. הקו הראשון בטיפול בתכשירים מוכרים וותיקים, שהם התכשירים האנטי-דלקטיים הלא סטרואידליים. נגיד, זה תרופות אנטי-דלקטיות שהן לא ממשפחת הקורטיזון, נכון. כמו האיטופן, הארטופן, האדוויל, הוולטרן, נכון. לא משנה, רציתי להזכיר כמה נכון. כדי לא להזכיר רק שם אחד. נכון. כן. אבל פריצת הדרך באמת הגדולה היא במה שאנחנו קוראים התכשירים הביולוגיים, שהם למעשה תכשירים שפותחו ספציפית או מכוון לגורם של המחלה. אנחנו יודעים שלמשל במחלה הזאת יש רמה גבוהה של חומר שנקרא TNF-alpha, אז פיתחו תרופה שהיא נוגדן כנגד אותו TNF-alpha וננתחל אותה. בואי נגיד מילה אחת על התרופות הביולוגיות, התרופות החדשות שאנחנו מזכירים אותן. יש איזה חלבון שמופרש במחלה הזאת, שזה ה-TNF-4? TNF-alpha. TNF-alpha, ודאי, כן. כן. ומה שבאמת נעשה זה שבאמת הצליחו לייצר נוגדנים. יש נוגדן שהוא נוגדן אומני עכברי, נוגדן אחר שכולו אנושי. מה עושה החלבון הזה? הוא זה שפוגע החלבון הזה הוא סממן לדלקת בעצם. אנחנו יודעים הוא סממן אבל מאוד ספציפי לדלקת. אנחנו יודעים שרמתו בדם אצל אותם החולים היא גבוהה. באותם המפרקים שציינו קודם של מפרקי הגן, גם שם הרמה היא גבוהה של אותו חומר. ואם מצליחים לנטרל אותו, אז באמת מורידים את התהליך הדלקתי באופן מאוד משמעותי. כלומר, הוא לא רק סמן, אלא יש לו גם תפקיד בפתולוגיה של המחלה. נכון. לכן אם אנחנו מנטרלים אותו, אם אנחנו יוצרים נוגדנים, כאילו אנחנו כאילו מחסנים את החולה נגד אותו חלבון. כן, בסופו של דבר גורמים לירידה ברמה של ה-TNF-alpha, וזה באמת, יש כמה וכמה תכשירים שפועלים באותה צורה, באותו מנגנון, ובאמת התוצאות הן מאוד מרשימות. כלומר, החולים באמת, יש חולים שמחלקים את החיים שלהם לפני הטיפול באנטי-TNF ואחרי הטיפול באנטי-TNF. זאת אומרת שבאמת, ברוב החולים, הטיפולים האלו הם מאוד מוצלחים ומאוד מקלים. גם חלק מהמקרים, השיפור הוא הפיך. כלומר, בואי נגיד, אדם לא קיבל את התרופה כי לא הייתה עד לפני כמה שנים, והגיע לגיל מסוים, אדם, בואי נגיד, בן 45, חולה כבר 25 שנים. או חולה 20 שנה, הגיע לנכות מסוימת, האם יש גם מצב שהוא בחלקו הפיך? תראה, שינויים הגרמים הם לא הפיכים. ברגע שהתפתחו שינויים בשלד, אנחנו לא מסוגלים להפוך אותם, גם לא עם התכשירים החדשים הללו. מה שקורה אבל זה שלעיתים גם בגיל 40-45 התהליך הדלקתי עדיין פעיל. כלומר, המחלה פעילה. נכון מאוד. ואז אנחנו יכולים לעצור את התהליך הדלקתי, ובזה גם לשפר את איכות החיים של החולים, כי כאב הגב הוא בעצם בגלל הדלקת. כאב אגב הוא סימפטום של הדלקת, נכון, ואם אין דלקת אין כאב. נכון, יכול מאוד. להיות נכות, יכול להיות מוגבלות, נכון. אבל בלי האלמנט של הכאב שהוא לפחות אותו הכאב הדלקתי שציינתי כן. קודם, אנחנו לרוב מסוגלים לנתחל אותו עם התכשירים גם בחולים עם מחלה מתקדמת. התרופה הזאת נמצאת בסל למחלה הזאת? ללא, בהחלט, כן. בהחלט. התרופה כן. נמצאת בסל. למעשה כל מה שאנחנו, בסל הוא אפילו באמת די נדיב במחלה הזאת. מחולים שאינם משתפרים על טיפול בתכשירים אנטי-דלקטיים, נון-סטרואידליים הרגילים, מגיע להם על פי הסל אחד התכשירים שציינתי, ובהחלט הם בשימוש נרחב. איך אנחנו היום מאבחנים את המחלה? לפי צילום רנטגן? כלומר, אני צריך להגיד על הדבר אחד, כי הרבה מאוד אנשים יש להם את כאבי הבוקר של הלילה. הם קמים בלילה, בלילה הם לא זזו הרבה, לא עשו הרבה תנועה, הם קמים עם כאבי גב, ואחרי חצי שעה או עם כאבי צוואר, או לפעמים עם כאבי ראש.
כי הצוואר מקרין לראש, הם עושים כמה תנועות, הגוף טיפה משתחרר ומרגישים יותר טוב. איך אפשר לדעת שלא כל חולה שיש לו את התסמונת הזאת, ואחר כך כל היום הוא מרגיש טוב ואין לו כאבים, שלא יתחיל לרוץ מחר למרפאה ויבקש להיבדק על ידי רומטולוג מומחה. כן. אז באמת, אחת הדרכים באמת להבחין את המחלה זה על ידי צילום פשוט, צילום אגן וצילום עמוד שדרה. הנה, אנחנו רואים צילום של עמוד שדרה מאוד אופייני. נכון, בצד שמאל אפשר לראות צילום של מפרקי האגן, ויש שם בהחלט... את נגיד, מה שיש לנו החץ בצד שמאל, זה המפרק שבין עמוד השדרה לאגן הירכיים, נכון, וזה ושאר... המפרק שנפגע בין הראשונים. נכון מאוד, כן. נכון, זה המפרק הראשון כן. שבעצם נפגע, ובאמת במקרים המתקדמים אנחנו יכולים לראות בצילום עמוד שדרה את הקשרים שציינתי קודם. העניין כן, הוא... את החיבורים, אתה, כאילו בין חוליה לחוליה נראה כאילו שיש איזה קשרים. משהו שסוגר את החוליה, ולכן זה גם נקרא עמוד שדרה במבוק, נכון? נכון, במבוק ספיין. נכון, כן. במבוק ספיין. כן. העניין הוא שאנחנו כמובן לא מעוניינים להבחן את החולים כשכבר יש להם במבוק ספיין, אלא הרבה קודם. ואז אפשר לעשות משהו. נכון, ואנחנו יודעים גם שבחלק מן המקרים השינויים בצילומי הרנטגן הרגילים מופיעים מאוחר, ואז רק בבדיקות MRI למשל של האגן ניתן לגלות את המחלה בשלמים המוקדמים שלה. כך שבאמת חשוב פה המודעות למחלה והאבחון המוקדם. תודה רבה. מה שלא יהיה, להיבדק אף פעם לא מזיק, יכול רק לעזור. תודה רבה לפרופסור אוריאל קיים, תודה רבה לדוקטור אילן טל. אחרי פרסומות נשמע...